הוא גדל בדימונה, בנם של פנינה ודוד. בגיל 14 עזב לישיבה בירושלים וגדל כילד עצמאי וסקרן. הוא שירת בגולני והיה גם אברך במשך שנתיים. בגיל 20 התחתן עם צורית, היה זמר חתונות, סולן בלהקת הלב והמעיין, והוציא גם אלבום בכורה. אבל הפריצה הגדולה הגיעה אחרי ששר עם מישה הריבו בקיסריה, ומעל כל שיר שלו מגיע למיליוני צפיות. ערב טוב, עקיבא תורג'מן, או בשם הבא שלך, עקיבא! ערב טוב, אדם! איזה כיף להיות כאן, תודה עליו. איזה כיף, ממש, כיף שבאת והצלחנו, ואני מאוד מאוד שמחה. תשמע, עשית חתיכת מסעת שהגעת למקום שהגעת. בואו דווקא נדבר עליך כילד. כילד חלמת להגיע למקום הזה? נראה לי שכן, קצת. כאילו, לא למקום שאני נמצא בו. אבל רציתי לעשות, להיות, תמיד חלמתי להיות הזה שמנגן טוב, ולעזות, כאילו, עיקר החלומות לי התרכזו שם, איפשהו שם בעולם הנגינה והמוזיקה, כבר מגיל ממש צעיר, כן. אבל גדלת בבית עם 10 אחים, שזה נשמע לי וואו, קודם כל, מדהים. כולם מוזיקליים שם? הייתם בית ששר? הייתם בית... כולם מוזיקליים. מוזיקליים? וכל אחד ג'וקר. אה, כן? ואצלנו בבית היה חוק חינוך חובה. אני לא ידעתי בכלל שלא לומדים מוזיקה כשהם מגיעים לכיתה א'. אה. כן, אני כאילו... אתה יודע, יש לך כבר... יש לך כבר כמות של אחים שלומדת, לומדים פסנתר, וזה לומד סקסופון, וזה חצופרה. רגע, איפה אתה? אני חמישי. חמישי, וואו, באמצע. זה בול הסנדוויץ'. כן, אז תחשבי, 4 לפני 1 על התופים, ויהיה לחליל צעד, ויהיה לפסנתר, וכבר הם גדולים, וכל אחד יש לו את הקונצרט פעמיים לשנה, וזה כאילו חלק מההוויה. אז אני מגיע ולומדים, בהתחלה לומדים פסנתר. נכון. כולם. נכון. ולהשריש איזשהו בסיס, ואז תרצה, אחרי כמה שנים, בכיתה ד' התחלתי ללמוד קלרינט וסקסופון. אתה בוחר את הכלי. כן, קלרינט וסקסופון. יש לי ילדה שרוצה קלרינט וסקסופון. היא רוצה, אני אומרת לה, זה בערך פי 3 מהגודל שלה, חכי. זה טוב, אני מאוד. מאוד, נכון? כן, זה לא פשוט, לא פשוט. ותמיד שרים, כל הזמן שרים. כן, גם היום. משתדלים... לא בין כל עשרות אחיינים וברוך השם תפו-תפו, כן? והבלגן והרעש, משתדלים ממש ממש שתהיה שירה בשולחן שבת, שאני מגיע להורים, וגם אצלי בבית, אחי גם. רגע, הילדים גם אתה משטר אותו דבר? כיתה א', זהו, איתי. משטר זה קצת יותר בעייתי, בדימונה זה מצחיק, כי דימונה זה כאילו, אתה אומר, איך אפשר בכלל ללמוד שם מוזיקה, אבל דווקא שם יש איכות חיים הכי גבוהה. גם היום אני רואה. כי יש לך את הקונסרבטוריון, וזה... 2 דקות נסיעה מהבית, וזה כאילו, היום אני רוצה לשלוח את הילדה שלי לשיעור ניסיון בפסנתר. אני אשכרה צריך לנסוע 30 דקות לכל צד בתוך תל אביב, בפקקים, ולהנחית איזשהו, אבל... נשמה, אתם מחיל. גרים במתחם נוגה ליד יפו. נכון? מה קרה? שיגעון. מה, איך זה... איך אתם עוד שם? איך אנחנו עוד שם? זו שאלה, אנחנו שואלים את השאלה הזאת כבר 6 שנים. אמרנו נגיע לשנה. אמרנו, נעשה סיבוב. שנגיד היינו. הכל התחיל בזה שאמרנו, אנחנו רוצים לפגוש. אני רציתי לצאת מהישיבה ולראות את עם ישראל, את החברים שלי. זאת אומרת, אני לא הגעתי מתוך ישיבה. אני הגעתי לישיבה מתוך החיים, מתוך המפגשים עם אנשים שהם לא כמוני, לא דתיים, לא עם דעות שונות, וזה מחיה אותי, הדבר, המפגשים האלה. אז... בשלב מסוים, בישיבה, הגיע אליי חבר, אמר לי, תשמע, עוד 3 חודשים תאחזו את המזוודות, אתם עושים לבית יהודי בהודו. בהודו? כן. טיל. אמרתי לו, וואי, מדהים וזה, זה בדיוק מה שאני רוצה עכשיו, אתה יודע, בדיוק... ואז כמה שבועות לפני שהיינו אמורים לנסוע, אשתי קיבלה משרה מאוד חשובה ומקדמת בתחום, בתחום המקצועי, זה... אמרנו, טוב, אין ברירה, אז מה עושים? לא רוצה להמשיך לגור, כאילו, אני מת על רמת גן ועל ישיבה שבה למדתי והייתי אברך וזה. זה בישיבה של רב יושב כן, שפירה? כן, כן. עד היום אנחנו בקשר טוב מאוד עם, עם הישיבה, עם החברים משם גם. אבל אמרנו, מה עושים? לאן אנחנו? לאן פנינו? ופתאום נוצרה איזו הזדמנות של איזו מלגה קטנה של... דוחפת אנשים לגור בתל אביב, פרילנס. איזה מישהו תורם,
החליט שלא בא לו לתרום לעמותות שעושות קירוב רחוקים או דברים כאלה. הוא רוצה לייצר מפגשים בלתי אמצעיים. מדהים. כן. זה קצת ההסתכלות של הרב יהושע שפירא, שהוא כאילו שלח... זה נכון, אבל בסופו של דבר לגור בתל אביב בלי קהילה, בלי גרעין מסביב, בלי... צריך כלל, העולם הדתי זקוקים לאיזושהי מעטפת. כן. וזה היה... זה היה כאילו די שיגעון. אבל אמרנו, טוב, יאללה, מה שרצינו לעשות בעוד, נעשה בתל אביב. כאילו, אתה רוצה להיפגש? אתה רוצה לפגוש? פגש! מדהים. אבל זה יותר קשה, כי פה בארץ זה לא טיול, אף אחד לא כאילו מגיע אליך פתוח, אחי, בוא נתבונן על העולם, איזה עצים יפים וזה, אתה יודע, כאילו, אחי, פה זה קרחנה, ופה זה החיים, ופקקים, ובלגן, וטרפת, אז ברוך הבא. אבל בין לבין, כן, הצלחנו לייצר את הפלטפורמות שלנו למפגש, בעיקר ארוחות שבת, וגם בשנה הראשונה הייתי מקורחן, הייתי מביא את החברים לעשות ג'אמים, כאילו, והשכנים היו, כאילו, באים אליי, ב-12 בלילה, הייתי מגיע עם חברים, זה מוזיקה, בואו, כפרה, תעשה ירקוסית, בואו, כנס. כאילו, בקטע כזה, אנו לשבור את כל המחיצות, מדהים. וזה הצליח. מדהים. אז אמרנו, טוב, עוד שנה. ואז אחרי זה עוד שנה. טוב, עד שהבת תהיה בכיתה א', ואז נצטרך לשלוח אותה לבית ספר, ונצטרך חיים רגילים. והיא הגיעה כבר לכיתה א', עוד שנה ועוד שנה. בקיצור, זה מעניין, המסע הזה. מדהים, מדהים. באמת מדהים. מדהים לחיות שמה. כן. אבל טוב, אתה עושה גם את זה מאוד עם המוזיקה שלך, את כל החיבור הזה בין כל העולמות ובין כל האנשים. כן. משתדל להביא את עצמי לבמה ולטקסט וללחן, אז זה כאילו... אם קוראים את הטקסטים שלך, מצפים לפגוש מישהו אחר ממה שפוגשים. כן? כן. אתה הרבה פחות ביישן ממה שחשבתי, דווקא זה משמח אותי, בדרך כלל צריך לעבוד קשה. כן, זהו, שם הסיציה הזאת של הקיסריה, אני מתרגש, מתבייש. מתרגש. נראה לי על הבמה שם. מה, זה, רגע, אנחנו מדברים על קיסריה לפני כמה שנים? במאי, לא של הקורונה, אחד לפניו, לפני שנה וחצי. כן. אישי מתקשר אליך, אומר לך מה? אישי הוא חבר טוב, מאוד מאוד. אבל אנחנו תמיד, לאורך כל השנים, הוא היה חבר שנותן טיפ פה, טיפ שם, מחזק אותי, אומר לי, תשמע אחי, דרך, הדרך הזאת שלך, העיקר זה הדרך. והוא זה שדחף אותי גם, אתה יודע, עוד לפני שהיה אלבום ראשון. הוא בכלל הכיר ביני לבין מי שהפיק לי את האלבום הראשון, את ניר מימון, ודודו טסה שנתנו שם באלבום הראשון. ותמיד נשארנו כאילו במקום המקצועי, בסוף יש שיקולים, ויש מלא מלא דברים שהם, אתה יודע, אני יודע מה זה, ברור. כמות האנשים שפונים לאומן, ברור. ואומרים לו, תארח אותי על הבמה. רק שתארח אותי, ברור. ועוד קיסריה, בואי, ברור. כאילו, אתה יודעת, כאילו, אחד לפניו היה, אחד לפניי בקיסריה, כאילו, בקיסריה הקודם היה אמיר דדון. גדול. אז כאילו מתקשר אליי ביום העצמאות. הוא אומר לי, תשמע, אני כאילו שומע את השיר שלך בלופים, ואני פה עם חברים, ואני עושה לו, אחי, אתה בסדר? אתה הכל טוב? הוא עושה לי, כן, קצת שתינו וזה, אתה בקטנה כזה על האש וצחוק עם חברים. ואז הוא עושה לי, וכאילו ממש עם דמעות בעיניים, מתקשר אליי, הוא אומר לי, כפרה, אני רוצה שתגיע אליי לקיסריה בעוד 3 שבועות. אמרתי לו, מה, אתה נותן לי כרטיסים להופעה? חמוד! לא היה טמבל, אני רוצה שתעלה לשיר איתי את השיר הזה. אני עכשיו, אני זוכר את המקום שבו הייתי כאילו בדרך כלל, ירדתי לאיזה מעיין בגוש הציון. רגע, התדרדרתי עם האבנים, עמדתי כזה, אמרתי לו, תקשיב כפה, סתום, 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 אתה שיקור, ביי. כזה, כאילו, כזה, בקטע של חברים, אחי, אתה לא עכשיו עם שהיא מערכת שיקולים. מחר תתקשר למשרד ויגידו לך, מי זה האיש הזה? מה אתה רוצה? אז מחרת הוא התקשר, אמר לי, לא, אני רציני לגמרי. בוא, יש חזרה מחר, תתתתי. ושם באמת זה היה היכולת שלי להפגיש את השיר הזה, שגם לפני זה הוא קיבל המון, כן, המון אהבה. אבל יותר מגדרי. כן, יותר מגזרי ומגדרי גם אולי, באמת. הוא כן, כבר לפני זה הוא באמת, קיבלתי עליו כבר בחודש הראשון שהוצאתי אותו, המון המון תגובות של אנשים
של אנשים ש... שממש קיבלו אותו לתוך הלב כחץ, וזה הפתיע אותי מאוד, כי אני בכלל התלבטתי אם נוציא את השיר הזה עכשיו, או לחכות איתו, ומה הוא, ומי, ואני ש... כאילו, אנשים יבינו את ההקשרים, ולמי אני ש... כל מיני מחשבות טופשות של... גם אומן. בתור ילד היית כזה אחד שחושב כל הזמן, ו... כן, כמות המהירות של המחשבות שלי, פי מאה מהדיבור, וזה, קוראים לזה הפרעת קצב וריקוד, לא יודע. אבל, אבל זהו, אז, אז זה באמת נס, ש, כאילו כל התהליך הזה אני רואה אותו כנס אחד גדול, כי... אבל רגע, חכה, בוא תחזור איתי רגע. גיל 18, אתה בכלל בחתונות. אז גיל 18... זה מצחיק איתי, בוא נחזור רגע אחורה, אנחנו חוזרים כמה שנים, כאילו. כן, זה ממש כמה שנים, זה אני ילד. כן. אז גיל 18, בעצם, בתור אחד ש... הגיטרה הלכה איתי לכל מקום, בתור נער, לכל מקום. על הגב, ו... ואז הגעתי ל... לישיבת הסדר ברמת גן בגיל 18, ואז חבר שלי עושה לי, תשמע, אני אעשה כל מיני אירועים קטנים, וזה אולי תבוא לשיר ונגן איתי עם הגיטרה. ואני, זה כל כך זר לי. אני, מבחינתי, אם אני פותח את הפה שלי ושר, זה בסיטואציה שיש, שהלבבות מתקרבים, יושבים מסביב למדורה, כמה חברים. אני, אם אני משמיע שיר מקורי לחבר, אני רועד, אני אומר, יאללה, לחיים ועל המוות, יאללה, שיחשוב, שיחשוב. וכאילו, פתאום לשיר, על במה, פרונט, כאילו, וגם לא שירים שלי. זה גם היה כזה להקה של כזה שירים דתיים, עם, היה כזה קהל יעד אמריקאי רעננה כזה סטייל. אז היה לנו את השאר כל מיני כאלה, דוד מלך ישראל בהקדה. אבל אתה עושה גם משתת דוד, מלך ישראל, לא. תאמיני לי, גם ביקשו את זה, הכל ראיתי, הכל ראיתי. וואי, גדול. גם ביקשו ממני שיר באויס דויס, היו חרדים. ו... לא, לזה לא הסכמתי. אבל כאילו פתאום מוצא את עצמי, לומד כאילו שר שירים של ביטלס על הבמה, וכל מיני כאלה, סיימון אנד גרפונקל, וכאילו כזה, משנן מילים באנגלית, חוזר מהסדר ערב, ויושב ומשנן מילים להופעה מחר, לאירוע מחר. טוב רגע, עקיבא, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי הערב, אז אמר עקיבא. אשתך צורית בעצם מכירה חייל, אברך, ואז היא מקבלת זמר, היא זרמה עם זה? היא לא נראה לי שהיא ידעה שאני הולך להיות זמר. כאילו... כי אולי כי אתה לא ידעת. היא הכירה חייל, גם אני לא ידעתי. היא הכירה חייל שאוהב את העולם ואוהב את החיים, אבל היא כאילו ידעה שיש לי שירים, גם שמעה... בוא נגיד, אני הייתי החסר טקט שכתב לשיר בערך בשלושה שבועות אחרי שהכרנו, כן? למה? זה יפה. בסדר, זה להיות חסר טקט, דעת, כאילו... למה? ואם זה לא... אז מה? אז יש שיר. אז יש שיר, את צודקת. לא, לא, אבל זה היה כן, מבחינתי היינו יכולים להתחתן אחרי שבועיים. אבל לקח את 9 חודשים עד שהתחתנו. בגללה או בגללך? בגלל המציאות. כאילו לחכות, לראות. כזה ההורים, ופה, ושם. לא למהר. אני מבחינתנו... הכרנו באיפשהו שם, דבר איתך בתאריכים עבריים, אם זה עובד לך, איפשהו שם בתמוז, ובתתוו באלול, אנחנו החלטנו שאנחנו זהו, רוצים להתחתן, כאילו נתתי לנישואים ברשמי, למרות שלפני זה כבר ידענו שזה הולך לכיוון הזה. כן, כן, לגמרי. ואז אתה הולך למזמור? פוגש... אז זהו, אז התחתנו, הייתי אברך בישיבת רמת גן, עם כל הדיבור. והיא חשבה שהיא הולכת להיות עם אברך. היא גם חלמה על בעל רב. כן? זאת הבעיה. יואו. היא דחפה אותי ממש לשבת ללמוד, וזה היה, בוא נגיד, השנתיים האלה היו... מדהימות. קריטיות, מדהימות, כאילו... מבולבלות. כן? אבל זה טוב שאתה עושה את החיפוש שלך בתוך בית מדרש, זה מטורף, זה מטורף, זה מתנה אלוהית. הדבר הזה... של להיות מסור, מסור לתורה. מסור לתורה, גם אם אתה מצליח להתמיד פה, כן להתמיד, לא להתמיד, אתה כן, אני לא הייתי אז
יודעת, הסחירות שם היא מאוד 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 לא הולמת את גובה הקצבה שמקציבים לך בתור אברך. אבל אני לא מהאנשים האלה של אבא, אמא, יש מצב 2,000-3,000 שקל בחודש, אין סיכוי בעולם. אני צריך לחיות ברחבות. ילדים לשמה, בוא. לחיות ברחבות. גם זה, כן, נכון. וגם אני, כבן אדם עצמאי, מעולם לא עשיתי את הדבר הזה. מגיל 16 אני דואג לעצמי. אז זה צריך אותי כאילו לעבוד בבוקר, ללמוד בבוקר, ובערב למצוא עצמי העבודה. מה עובדים בערב? משלוחים? מה? לא יודעת. בקייטרינג. קייטרינג. כן. משלוחים זה היה אופציה, אבל... היה לי קטנוע כשהכרנו, ואשתי בדיוק בסוף הצבא שלי איבדה חברה מאוד מאוד טובה. וואו. היא אומרת, תקשיב, זה או אני, הגרוטה הזאת שיש לך. אז אהבתי אותה. אז זה היה משהו אחר, הלכתי לעבוד בקייטרינג. והייתי... התקדמתי בעבור, קודמתי, הייתי מנהל פס, ומה ששבר אותי, זה היה איזו שנה שעבדתי שם, כאילו הכל כל כך מהיר, אבל כשאתה ילד, הדברים האלה בונים בך קומות מאוד מאוד יציבות וחזקות בנפש, כן? אחרי שנה שעבדתי שם, היה איזה יום אחד ששבר אותי לחלוטין, היה איזה אירוע, איזה ברית או משהו כזה, שאני עבדתי עליו מ-6 בבוקר, יודעת, אתה עובד, מכין את האוכל, אתה מסדר את העניינים, ופה שם קטרים, משנעים את כל, את כל הזה לאולם אירועים, ובלגן, ועניינים וזה וזה. איפשהו שם, לקראת 10 דקות לפני הברית, מגיע איזה נער נחמד, מרכיב 2 רמקולים שחורים, מביא איזה קלידים, עושה כמה צלילים, יושב, אוכל, אחרי זה שעה עושה קצת נגינות נעימות ושקטות, ועושה להם קצת ריקודים. עכשיו, בגלל שאני הייתי מנהל אירוע, אני גם שילמתי לו בסוף הערב. זאת אומרת, זה עבר דרכי. יש כאן, אני קולט שאני שם לו מעטפה נחמדה ביד. אני עצמי. לא, השכר שלי, ויש עוד 4 עובדים, כן? זה הילד, כאילו זה לא הסתדר לי בראש, בקטע של אמרתי לעצמי... זה לא הסתדר, כי ידעת שאתה יכול לעשות את זה. כי אני עושה את זה. ברור. זה המקצוע שלי, הגעתי משם. אבל אמרתי לעצמי, רגע, שנייה, הבטחת לעצמך שאתה לא עובד יותר בזה. נכון. בלגן, היסטרי. באתי לצורית, אמרתי, תגיד, מה זאת אומרת? אמרה לי, טוב, תלך עם הלב, אל תעבוד בזה, תלך עם הלב. באמת הדרך בהתחלה, זה היה לשלוח לכל מיני אורחים מוזיקליים. מה, זה לא מסתדר? זה לא... ולא קורה, אז באמת... אתה מקבל את התשובה הרגילה. גם אורחים מוזיקליים וגם משרדים של הנהלה. שמה? של ייצוג, אומנים וכאלה. אנחנו קצת עמוסים, אנחנו נחזור אליך בהמשך אם זה רלוונטי. וזו תשובה נחמדה, את יודעת, אבל היא לא מספקת. לא. ו... אוקיי, ואז יישארי בו, ואז קיסריה, ומאז, בום, הכל משתנה? זה לקח המון המון זמן. גם מהקיסריה? מאז יישארי בו ומאז קיסריה, אני מדבר איתך מאז האלבום הראשון, עבור... כאילו, מאז שהתחלתי את התהליך עם המוזיקה שלי, כן. לפני שהאלבום הראשון בכלל יצא, דברי איתך עברו 5 שנים. לא, זה אין בעיה, אבל אני אומרת, מרגע שעמדת עם יישארי בו בקיסריה, זאת הנקודה שהשתנה, שנפתח? זאת הנקודת המפנה. תקשיב, היום אתה מוציא שיר בו, זה מיליוני צפיות, זה לא... אז נקודת המפנה הייתה באמת הרגע הזה עם ישי, כן. מדהים. מטורף. זה, כי זה לקח את השיר שגם ככה עבד, זאת אומרת, זה היה שילוב של שני נתונים, אבל זה לקח את השיר שגם ככה עבד בפני עצמו, ולהגיד... הגדיל אורחים, אותו. להגיד לאורחים המוזיקליים שכמה חודשים לפני זה אמרו, לדבר איתך מאוחר יותר, זה קצת פחות מתאים למשבצת כרגע. כן. פתאום אמרו, אולי פספסנו משהו. כן. יש לשיר 1.5 מיליון צפיות אורגני, אולי התבלבלנו. ואז כשהם ראו את הביצוע בקיסריה, אני מתרגש. וזה, כן, אני מתרגש. חמוד! והאמת שזה קרה בנס. הכל התהליך הזה, אני אומר, כאילו, זה כאילו סיפור של הכל מתוכנן, והכל מתוכנן אצל ריבונו של עולם, נכון. זה... אבל זה נס, כי אני מבחינתי התהלכתי בעולם שנים, ודפקתי על הרבה דלתות, והופעתי מול 5 אנשים ו10 אנשים, כן? ובכל מיני מקומות. וזה לא קרה. אבל אתה יודע מה לומדים מזה?
שכשמישהו זה בוער בו, וזה הרצון שלו, וזה הייעוד שלו, אז צריך לא להתייאש ולהמשיך. ואז באמת הוצאת את פשוטים. מה שצריך לקרות יקרה. זה בטוח. וכאילו, היה חשוב לך, השיר הזה נכתב באמת מתוך מקום של לשמור, פתאום הכל קרה, והכל גדול, והכל מצליח, ובאמת, כאילו זה שיר שהוא, כאילו, השיר נכתב אחרי ההצלחה, הוא אמיתי, כאילו, המילה הזאת, תשמור אותנו פשוטים. הוא נכתב לפני ההצלחה. לפני ההצלחה, זה מה שחשבתי. הוא נכתב... לא, תגיד שזה נכתב אחרי, נו. כן, אתה יודע. וזה היה הצלחה, ופחדתי ללכת לאיבוד, ואז כתבתי פשוטים, וזה התחבר יפה, נו. אני מביא את עצמי על הבמה, אני מביא את עצמי על הבמה, ואני מבחינתי, בתדמית שלי, בעיני עצמי, הצלחתי הרבה הרבה לפני שאיש העירי בו העלה אותי על הבמה. ברור. ואני אגיד לך, מבחינתי, כשעמדתי על במה שנתיים לפני כן, בתיאטרון תמונה עם להקה, או שלוש שנים לפני כן, כן, איך שהוצאתי את האלבום, האלבום הראשון, ואירחתי שם את שולי רנד, והגיעו 200 אנשים, שהרבה מתוכם מכרים, מתוכם אולי 100 אנשים קנו כרטיס. אוקיי. רובם היו אנשים שאני מזהה בפנים. כן. חברים, מכרים, כן, זה, כן. זה, דודה של. וזה זה רגעים שאמרתי עצמי, לא, אני לא צריך יותר מזה. טוב לי. זה מספיק לי, כן. טוב לי. כן? ואחד העצות הגדולות שקיבלתי לאורך, לאורך השנים, היה מחבר שהיה איתי כמה שנים קודם לכן, כשהייתי בן 18, הייתי בסדנת, סדנת כתיבה מופלאה של אביתר בנאי בתל אביב. בתור ילד שיעור א', הייתי נוסע עם הקטנוע. וקוראים לו, חבר, קוראים לו עד דרשן, עד היום הוא נגן איתי גיטרה חשמלית בלהקה. ודעת, אני כל הזמן חופר לו על החלומות הגדולים שלי ומשמיע לו שירים וחוכל לו את הראש. עושה לי כפרה עליך, תקשיב. זה לא יעבוד אם אתה לא תקפוץ למים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה זה לקפוץ למים? להפיק אלבום? אמר לי, לא כפרה. תפוס את עצמך. תקרא ל-15 חברים, 20 איש, תשים שתי בוקסות ותשיר. ותשיר, ותשיר, ואתה תלמד, זה האוניברסיטה שלך. וזאת הייתה האוניברסיטה שלי. מדהים. ופשוט אחת לשבועיים קבעתי הופעה, עשיתי פרסום בצייר, בוורד, כן, בצייר, עם כזה פונטים כאלה, מרובעים. וקראתי לחברים, ואם זה בדימונה, אם זה בתל אביב, אם זה בקריית שמונה, כל מקומות שכזה סטודנטים, שבא להם מופע זורם. וזה חשוב שישמעו את זה ויבינו שההצלחה לא באה עכשיו, וואלה, אני במקרה הכרתי את ההוא, הוא הכיר אותי, העלה אותי על הבמה, ויאללה, הלאה, נהייתי כוכב. זה לא, זה עבודה קשה. תשמעי, יש ריאליטי בעולם. לא, יש אנשים אבל... שקפצו על, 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 אני לא, על כל אחד יש לו את הדרך שלו בעולם. נכון, אבל הרוב, לא, לא, לא מסתכל, איך אנחנו לא שופטים את הכל לפי המיעוט, אלא לפי הרוב, נכון? נכון. כל דבר שופטים לפי נכון. הרוב. אז הרוב, לא, הרוב זה צריך לעשות עבודה שהיא זיזיפית וקשה, ולדפוק על דלתות, ולקבל תלו, ולהילחם. והיו לי לפעמים גם, כאילו הירורים כאלה של, אחי, מה עם הריאליטי? דווקא לי כל הזמן בראש. מה עם הריאליטי? בוא לתוכנית. בוא לתוכנית, וגם הציעו לי, The Voice וכוכב הבא. נגיד יותר מזה, אפילו הכוכב הבא הציעו לי הצעה מדהימה, אני לא יכול לפרט אותה כאן, אבל הצעה טובה. כן. של בוא לתוכנית. נתקדם. נעזור, נעזור לך. ואתה דווקא במשבצת הטובה, של בחור דתי, נשוי, צעיר, יש לך ילדים, זה מוזר. תל אביב, זה גינת אותם. וסירבת. הלכתי לרב יהושע שפירא, אמרתי לו, הרב, יש לי כאן הצעה שהיא יכולה להביא את המוזיקה שאני, שמפוצצת לי את המגירה. החוצה. החוצה. ומה הוא אומר? אמר לי, ברור שתלך על זה. מה זאת אומרת? זה החלום, זה החלום שלך, זה דבר, זה המטרה שלך, זה הנקודה שלך? תלך על זה. ואז שבוע אחרי זה הוא בא אליי, אומר לי, נו, איך הם, מה הם אמרו ואיך הם הגיעו? אמרתי, החלטתי בסוף שלא. זה נתן לי כפה. כן, נתן לי כפה? נתן לי כפה. ואם אנחנו ככה לסיכום, קורונה, איך עוברת עליך הקורונה? קורונה היא חלק מהדרך. אם דיברנו עכשיו, כל הסיפור, בוא נגיד, כל הרעיון הזה, זה דרך אחת גדולה, אז אני אומר לעצמי, רגע, רגע, זה חלק מהדרך. זה חלק מהדרך לראות את ההצלחה במספרים ביוטיוב, ורגע אומרים לך, כפרה, סטופ, אין הופעות עכשיו. יש מפה ומשם, מתחלטר פה בזום, תלך לאיזה חצר. אבל בכל זאת, הוצאת סינגל חדש? הוצאתי, רק עוד רגע. שיש לו, יש לו גם גישה על, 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 על הקורונה ועל התקופה קצת מוזרה שקורית, או קצת. מלא מוזרה. שקורית לנו פה בעם ישראל. וכתבת אותו עם אשתך, ונתן גושן הלחין, ו... כן, כן.
זה גם כיף גדול שיש אנשים טובים. קודם כל אשתי היקרה, שקדוש ברוך הוא, היא הנס שלי הגדול בחיים, והילדים שלי. כאילו לפני הכל אני שם, יש משפחה. כן, אתה אבא טוב. הרבה לפני שאני זמר ויוצר ומוזיקאי ו-whatever, וכל הסיבות שבגלל למה אנחנו נפגשים פה, אז הם הנס שלי, ומבחינתי, את זה אני רוצה להביא לבמה. זאת אומרת, את המורכבויות ואת האכזבות ואת הקשיים, וגם את הניצחונות הקטנים, את התפילות הקטנות. זה מבחינתי, אני נשאר על זה, הם פשוטים, אל תעזבי אדם, כאילו זה שירים שהם הם החיים בעצמם. הם החיים בעצמם, ממש ככה. כן. אתה מתבאס שהפריצה הגדולה הגיעה כאילו לא הרבה לפני הקורונה? זה קטע, שאלו אותי זה כמה פעמים. לא, ממש לא. זה לא באמת משפיע עליך. בהתחלה זה קצת השפיע, כי ראינו תהליכים. כן. הגיעו כאילו, היה כזה, זה היה רגע במרץ, זה היה רגע במרץ של כזה, וואו. וזה כזה, כל יום כזה שולחים לך, טוב, במאי אתה שבוע בארצות הברית, יש לך סבב שמה, ופה אתה פה, וכאילו, אני? זה אני כאילו? אתם מתבלבלים על לוח של... לא, זה אתה כפרה. אני תופס את עצמי, אבל זה רק היה, זה היה רק על הנייר, רק על ה... מדהים. כן, רק על היומן. הם יחכו לך, הם יחכו לך. הכל שלו. אני, את יודעת מה אני אומר על זה? שמי, יש משרד למעלה. הוא החליט שהשירים שלי יהיו מוכרים על ידי המון המון אנשים. והוא גם החליט שהוא בולם ועושה קורונה. זה אותו משרד. אני לא יכול להגיד לו, תשמע, אתה יודע מה? ההחלטה הזאת סבבה, וההחלטה הזאת על הפנים. תקשיב, תשנה. נכון. אותו משרד. צריך להחזיק בזה חזק, זה לא פשוט. כן. עובדים על זה. עובדים על זה, כולנו. עקיבא, תודה רבה. תודה שבאת. נהניתי מאוד, ואני שמחה שהצליח, ובהצלחה עם הסינגל החדש. תודה רבה. הצלחה עם הכל. תודה רבה לכם שצפיתם בנו, נתראה בקרוב.